טוב, יפה, מוריי ורבותיי, שלום לכולם, ערב טוב, תודה רבה למיכאל על הסיוע אתמול. ואנחנו בגמרא בדף למדי עמוד א', נאמר בשירת דבורה, מים שאל חלב נתנה. אז מה שאני עשיתי בדף פה זה חלב שאל ויין נתנה, כי הסוגיה הזאת היה אפשר לדון בה בשני עניינים, זו הסוגיה המרכזית שעוסקת בהתחלה בגבינת נוכרים ולאחר מכן בחלב נוכרים, למרות שהסדר היה לעשות ההפך, קודם חלב ואז גבינה, אבל סדר הגמרא הוא קודם גבינה ואז חלב. אבל יש כאן גם משהו אחר על יין ומנייני דיומה, וגם בגלל שאני חושב שזו סוגיה באמת מיוחדת במינה, אז בחרתי להרחיב קצת את הדיבור דווקא על היין ולא על החלב, אבל פטור בלא כלום אי אפשר, אז נאמר גם כמה מילים על כל נושא החלב והגבינה. כזכור במשנה ראינו שאחד הדברים שאוסרים של נוכרים ואין איסורה מסור הנאה, הוא איסור גבינה של נוכרים, ורבי ישמעאל, בירושלמי זה נאמר בפירוש, מהמשנה שלנו רק מקבלים את התחושה הזאת, אבל בירושלמי נאמר בפירוש, רבי ישמעאל היה צעיר, היה למדן צעיר, בחור צעיר, ולא הסתדרה לו הגזרה הזאת, ולכן הוא התקיף והקשה לרבי יהושע על הגזרה, עד שרבי יהושע הסיעו לדבר אחר, ויש כאן שתי דעות בתוספות, האם הסיעו או הישיעו, כלומר, האם הוא לקח אותו למקום אחר, או האם הוא ניסה להעביר נושא, בכל מקרה, רבי יהושע לא רוצה לענות לקושיות החמורות שיש לרבי ישמעאל על הגזרה הזאת, מדוע אסרו חכמים גבינה של עובדי כוכבים. קושייתו של רבי ישמעאל על הגזרה הזאת מבוססת על הגמרא שראינו אתמול, וזו ההנחה שפרש של בעלי חיים לא אוסר בהנאה. היות שמדובר על משהו מסריח, משהו שאינו ראוי, לא ראוי למאכל אדם, למאכל כלב וכו', בפרש עצמו אין איסור הנאה, ולכן אם מערבים את הפרש שיש בה קיבה יחד עם הגבינה, יחד עם החלב, סליחה, וככה מגבנים אותו וככה מייצרים גבינה, זה לא אמור להיות אסור, כמו שראינו במשנה עצמה, שלעניין עולה זה לא נאסר, ממילא גם באיסורים אחרים זה לא צריך להיות אסור, למעט איסור עבודה זרה, שהוא כנראה איסור חמור יותר, אפילו ידבק בידך מאומה מן החרם, ולכן אפילו הפרש נאסר, ולכן אם באמת הגזרה היא משום שמעמידים אותה בקיבת בהמה של עבודת כוכבים, אזי מובן למה אסור, כי גם הפרש של עבודת כוכבים אסור, זה מה שמגבן. אבל אם מעמידים אותה בקיבת נבלה, זה לא אמור להיות אסור, כי הפרש של איסורי אכילה ואיסורי הנאה, אין בו איסור כלל. אז באמת, אילו זו הייתה הגזרה, הגזרה הייתה מצליחה לעמוד, אלא שגם כאן קשה לרבי ישמעאל, משום שאם באמת האיסור מבוסס על עבודה זרה, הרי שצריך היה לאסור גם באכילה וגם בהנאה. ואילו במשנה נאמר בפירוש שזה אסור רק באכילה ולא בהנאה, כמו המשנה הבאה, שבזאת השם עוד נספיק לראות קצת עוד מעט, המשנה כאן דף למדי עמוד ב', שדברים שאין בהם סרח עבודה זרה, ולכן האיסור שיש בהם הוא איסור אכילה בלבד, ולא איסור הנאה, זה מאכלות אסורות, ולא קשור לאיסור הנאה. סוף דבר, דעת רבי ישמעאל לא נחה, ועל כן רבי יהושע מסיעו לדבר אחר, ושואל אותו כיצד אתה שונה, כי טובים דודייך מיין, או כי טובים דודיך מיין? משיב לו רבי יהושע, משיב לו רבי ישמעאל, סליחה, אני שונה כי טובים דודייך, כלומר, הקדוש ברוך הוא אומר לכנסת ישראל, כי טובים דודייך מיין, ועל זה אומר לו רבי יהושע, לא נכון, צריך לקשנות כי טובים דודיך, אמרה כנסת ישראל, הקדוש ברוך הוא. אז הגמרא כאן מנסה להבין את הדו-שיח הזה בין רבי עקיבא לבין רבי ישמעאל, ודרכו לחזור לעניין איסור בגבינת נוכרים. למדי עמוד א' בנקודתיים, איסור לדבר אחר וכו', מהי כי טובים דודיך מיין? בסדר, נניח שצודק רבי יהושע שצריך לקרוא כי טובים דודיך, אבל מה כוונת הפסוק? מהי כי טובים דודיך מיין? כי את הרב דימי אמר, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, ערבים עליי דברי דודיך יותר מיינה של תורה. דברי דודיך, הכוונה תלמידי החכמים, הכוונה אלה שמחדשים את ההלכות ואלה שמחדשים גם את הגזרות שבהן אנחנו עוסקים כאן, ואמרה כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, טובים דודיך, דברי סופרים חביבים עליי יותר מאשר יינה של תורה. אומרת הגמרא, ומה ישנה היקרא דשיילי? כלומר, למה רבי יהושע מסיעו דווקא לדבר הזה, והתוספות מצטטים את הירושלמי שאם מנסה להעביר נושא, אז יש דרכים מאוד טובות בהלכה להעביר נושא. אחת מהן ממש חונה מפרשת שבוע שקראנו השבת, פרשת תרומה, משוקדים כפתוריה ופרחיה. הפסוק שנאמר על המנורה, יש חמישה מקראות שאין להם הכריע. כלומר, שאתה לא יודע איך לקרוא את הפסוק. הכי טוב, כשאתה רוצה לבלבל מישהו, תתן לו את אחד המקראות הללו, ואז אתה מתחיל לקרוא את זה ככה, קורא את זה ככה, קורא את זה ככה, והוא כבר מתבלבל, והראש שלו, כלומר, אומר הירושלמי, יש דרכים יותר יצירתיות לעשיו לדבר אחר. למה דווקא את זה? מר בשמעון בן פזי, ויתמר בשמעון בר עמי, מרי שידי קרקה אמר לי, ישקני מנשיקות פיהו, כלומר, התכוון רבי יהושע לרמוז לו גם לתחילת הפסוק, אמר לי, ישמעאל אחי, חשוק שפתותיך זו בזו, ואל תיבהל להשיב.
כלומר, יש לך קושיות, הגזרה לא מסתדרת לך, היא לא הגיונית, אבל לפעמים גם צריך לשתוק ולקבל את גזרות חכמים, ואם כן, שתי הילפודות משלימות זו את זו. קודם כל תהיה בשקט, אל תקשה יותר מדי על גזרות חכמים, ודע לך שאמרה כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, כי טובים דודיך מיין, כי חביבים עליי דברי סופרים, יותר מיינה של תורה. טוב, אז מה הייתה אמה? למה צריך לשתוק ואי אפשר להקשות על גזרת חכמים? אמרו לה, ואיתם הרב שמואל בר אבא, גזרה חדשה היא ואין מפקפקים בה. כאשר גוזרים גזרה חדשה, לא מקשים עליה קושיות. קודם כל תציית. מה הגזרתה? מה הגזרה? אמר רבי שמעון בר פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, משום ניכור. אז אם התגעגעתם לנושא של משקאות מגולים והחשש שמא הנחש שתה מהם או ניכר בהם או הטיל בהם הרס, אומרת הגמרא, זה בעצם היסוד לחשש של גבינת עובדי כוכבים. אתה חושש שמא בחלב עצמו בא נחש והטיל הרס, ולכן משום ניכור גזרו גם לא לאכול גבינה. אומרת הגמרא ועדיין מתעקשת, נו, אז אם זה הטעם, זה לא איזה סוד גדול, ראינו שני דפים שלמים, דיון שלם על כל הנושא הזה של חשש ערס וחשש משקים מגולים, אז מה כל כך קשה לגלות? אומרת הגמרא, ולמה לי משום ניכור? נו, אז תגלה. ושוב עונה הגמרא, כדי אולה דאמר אולה, כי גזרי גזרתה במערבה, לא מגלו טעמה עד תראי שריה חישתה, כלומר במשך שנה יש דממת הלכות, אסור לגלות למה, מה הטעם של הגזרה, דילמה איקה איניש דלא סביר עלי, ואת אלה זלזולי בי. שמה יבוא מישהו ולא יקבל את טעם הגזרה, וממילא יאמר, אם אני לא מקבל את הטעם, אני ממילא לא מחויב לגזרה הזאת, וזה כמובן דבר מאוד חמור. למה זה דבר מאוד חמור? משום שאנחנו כן מחויבים בצייתנות מלאה לדברי חז"ל, הן בפירושיהם לתורה, והן בגזרות שהם מקבלים. ולכן הייתה מערכה שלמה והושקעה הרבה חשיבה, איך אנחנו יכולים לבסס ולבצר את מעמדם של החכמים, ככה שלא יבואו חלילה לזלזל באיזושהי גזרה של חז"ל. אז בואו נעבור רגע לדף הזה, והדברים כאן קשורים אחד לשני. אצלנו נאמר כי טובים דודיך מיין, שערבים דברי דודיך יותר מיינה של תורה. ובגמרא בעירובין נאמר, ושוב על פסוקים בשיר השירים, חדשים גם ישנים דודי צפנתי לך, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הרבה גזרות גזרתי על עצמי יותר ממה שגזרת עליי וקיימתים, אבל מזהירה הגמרא בעירובין ואומרת שצריך להיזהר באותן גזרות שגזרו חכמים, כי בתורה יש עשה ולא תעשה וכו', יש מדרגים, בדברי חכמים הכל בחד המחת המחתין לנו, וכל מי שעובר על איזושהי גזרה של חכמים חייב מיתה. ירושלמי בברכות, ירושלמי גם אצלנו בעבוד זרה מצטט את זה, אבל המקור הוא בירושלמי בברכות. הסיפור הידוע על רבי טרפון שעבר על דברי בית הלל, לחשוש לדברי בית שמאי וקרא וכמעט הסתכן בנפשו. וגם שם נאמר, רבי בבר כהן בשם רבי יהודה בן פזי, תדע לך שחייבים דברי סופרים מדברי תורה, שהרי רבי טרפון אילו לא קרא, מה דינו של מי שלא קורא קריאת שמע, לא היה עובר אלא בעשה, ביטול עשה. מה דינו של מי שמבטל עשה? חייב מיתה? מה פתאום? ועל ידי שעבר על דברי בית הלל, נעבר על דברי חכמים, אז הוא נתחייב מיתה. על שם הוא פורץ גדר, ישכנו נחש, שכבר ראינו את זה בהקשר שלנו. תנא רבי ישמעאל, דברי תורה יש בהן איסור ויש בהן היתר, יש בהן כולם ויש חומרים, אבל דברי סופרים כולם חמורים. והשאלה הראשונה היא מדוע. מדוע באמת חביבים דברי סופרים יותר מיינה של תורה? ואת השאלה הזאת שאלו כבר חז"ל. הביטוי הזה שחביבים דברי סופרים מיינה של תורה נזכר גם במדרש רבה בפרשת נשוא, ושם יש גם הנמקה. הנמקה שאני חייב להודות שיש בה משהו טכני. אומר המדרש, שאין אדם מורה כראוי מדברי תורה, שהיא סתומה וכולה סימנים, שנאמר סימה בפיהם, תקרא סימנים בפיהם. בתור דברי חכמים, אדם מורה כראוי. כלומר, לא תמיד אפשר להבין היטב את התורה. ויש הרבה דברים בתורה שלא מתפרשים כפי פשוטם, או שאין להם ביאור בכלל. ובאו החכמים ופתחו עבורנו את התורה. קשה להבין את התורה בלי מסורת חכמים ובלי סמכותם של חכמים. ולכן, אם אדם לא מקבל את דברי חכמים, בעצם גם תורה אין לו. ולכן חברים דברי סופרים יותר מיינה של תורה, בגלל שאם לא יהיה לך דברי חכמים, לעולם לא תגיע ליינה של תורה. זה המפתח ליינה של תורה. ולכן הם חביבים יותר. כך נאמר במדרש. רבנו יונה בשערי תשובה מציע שלוש תשובות נוספות. תשובתו הראשונה, בעצם, לא יודע אם זה שלוש תשובות, רבנו יונה כן קורא להם שלוש תשובות, אני חושב שהתשובה הראשונה והשנייה של רבנו יונה די קרובות, ואומר אותם בלשוני. התשובה הראשונה של רבנו יונה, זה שיש פחות מירתת מחכמים. ולכן, אדם שעובר מצווה דאורייתא, ליבו נוקפו. לא טוב לו עם זה. אדם שעובר מצוות חכמים אומר, נו, מה חכמים כבר יעשו לי? מה יכול להיות? ואולי הם טועים ולא אני טועה. אם עובר מצווה דאורייתא, אומר, לא, הקדוש ברוך הוא לא טועה, והוא ציווה על זה. אבל חכמים, אז יש פחות מירתת, יש פחות גורם שימנע ממני לקיים את העבירה. יש פחות גורם שיגרום לי לעשות תשובה, אלה שתי התשובות של רבנו יונה. ולכן, צריך היה להדגיש, חייבים דברי סופרים יותר מיינה של תורה,
עוד פעם כדי לבצר את סמכותם. עכשיו, אפיר רבנו יונה זה עוד יותר קיצוני, שזה לא באמת חווים דברי סופרים יותר מעינה של תורה. ברור שהתורה חביבה. אלא שכדי לבצר את סמכות חכמים, וכדי למנוע מאדם לעבור בשעת נפש על דברי חכמים, באו ואמרו חווים דברי סופרים יותר מעינה של תורה. התשובה השלישית של רבנו יונה בעיניי הולכת כבר למישור עקרוני יותר. רבנו יונה אומר, עוד אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כי טובים דודיך ממעין חביבים דברי סופרים יותר מעינה של תורה, ואנחנו צריכים לפרש גם את זה. ידוע תדע כי יראת השם היא יסוד המצוות. ברור, בסופו של דבר, מה השם אלוהיך דורש מעמך? כי אם ליראה. עכשיו, מה זה יראת השם? יראת השם זה אומר שאתה לא מוכן לעבור עבירה בשום פנים ואופן. תמיד מידת היראה קשורה לפרישה מעבירה. ובא רבנו יונה ואומר, מי שיוצר את הגדרים, מי שיוצר את המסגרות שימנעו מאיתנו לעבור עבירות הם החכמים. ולכן בזה שאדם מציית לגזרות חכמים ובעצם מתרחק מן העבירות הוא מבטא את יראת השם. ולכן הצייתנות לדברי חז"ל, אומר רבנו יונה בתשובתו השלישית, חביבה מיינה של תורה. משום שהיא השלד, היא הנשמה של כל העניין. מידת היראה של התרחקות מן העבירה, כך אומר רבנו יונה. הר"ן בדרוש השביעי מציע תשובה אחרת, והיא, וזו הממרה התחבר פירושה לדרך שכתבנו, שאחר שכאשר הסכימו חכמים על גזרה אחת, תהיה מיד כאילו נאמרה למשה מפי הגבורה, באמת שראוי שיקבלו ישראל שכר גדול על מה שיקבלו הם מעצמם ברצונם, מאשר יצבו ויעשו בעל כורחם. וזה באמת קשור, ותכף נראה דברי הרב עמיטל, שבעיניי הם דברים מאוד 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 יפים, וכשחשבתי שאני לא יהיה כאן ביום שני, אז הבקשה היחידה שלי ממיכאל הייתה שיקריא גם את דברי הרב עמיטל הללו. אבל מה שאומר הר"ן, קשור כבר לנקודה אצלנו בגמרא של טובים דודיך וטובים דודייך. היה אפשר לומר שהקדוש ברוך הוא אומר, כי טובים דודייך מיין, אומר לכנסת ישראל, אדרבה, יישר כוח לחכמים שגוזרים גזרות, שמתקנים תקנות, שמעצימים את מידת היראה וכו' וכו'. לא. אבל הנקודה היא אומר הר"ן, כי טובים דודיך, זו אמירה של כנסת ישראל. ויש כאן איזשהו ביטוי של התנדבות, של רצון לעשות מעבר. מתן תורה כפה עליהם הר כגיגית, לא ניתנה להם בחירה. אבל אחרי זה באים ומוסיפים עוד הלכות, ותקנות, ומנהגים, וגזרות, וסייגים. וזה כבר משהו שבבחינת אינו מצווה ועושה. והר"ן שם בהמשך דיונו חוזר לגמרא, מצווה ועושה גדול, אינו מצווה ועושה, אבל הוא אומר, זה מה שמיוחד בדברי סופרים יותר מעינה של תורה. מידת ההתנדבות, מידת הראש גדול, מידת הרצון לעשות מעבר. ולפי הר"ן זה באמת דבר מאוד מאוד משמעותי. הרב עמיטל, זכר צדיק לברכה, ייחד, הוא לא ייחד בספר עת רצון, ספר עת רצון לא הוא כתב, אלא אחרים כתבו אותו, אבל העניין הוא שהרב עמיטל, בכל שנה, בכל פעם שראש שנה היה יוצא בשבת, היה עוסק בעניין הזה של סמכות החכמים להפקיע ולבטל תקיעת שופר. איך עשו לנו חז"ל דבר כזה שלא אפשרו לנו לתקוע בשופר כשראש השנה חל בשבת, בגלל איזה חשש, שמה ילך להתלמד, וביטלו מאיתנו מצווה דאורייתא, וכל שנה שלא תוקעים בה בתחילתה, מראים לה בסופה וכו' וכו'. והרב עמיטל תמיד ייחד את השיחה לפלא הזה. לפלא הזה של סמכותם של חכמים, איך הם ביטלו מאיתנו את התקיעה. והרעיון של הרב עמיטל, והאמת היא שהבאתי כאן חיבור של שתי שיחות ביחד, כי יש שם 3 או 4 שיחות, אני לא זוכר על הנושא הזה, אבל כאן שילבתי שתי שיחות ביחד, אבל הנקודה היא קשורה מאוד לדברים האלה של הר"ן, למידת המחויבות, למידת הדבקות. בזה שאנחנו באים ואומרים, אנחנו רוצים להתרחק מן העבירה, בזה שאנחנו מוכנים לקבל על עצמנו קבלות שהן מעבר לדין הפשוט והפסוק שמדאורייתא. זה מה שמבטא את אהבת השם. כל מטרת המצוות, אומר הרב עמיטל, היא להתקרב לקדוש ברוך, ולהגיד, אנחנו רוצים לעשות רצוננו כרצונך. וברגע שבאים ומצייתים לחכמים, מבטאים יותר מכל דבר אחר את הרצון שלנו, לעשות את רצוננו כרצונו של הקדוש ברוך הוא. ולכן, הרב עמיטל גם מדגיש, אני אקרא בכל זאת כמה שורות, כי הוא חוזר ממש אל הגמרא שלנו, ומסביר, רבי ישמעאל קרא את הכתוב, זה 3 שורות מהסוף בעמוד הראשון, רבי ישמעאל קרא את הכתוב כדברים של הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, כי טובים דודייך. הוא סבר שעל כוחנו יש לפרש שהדובר הוא הקדוש ברוך הוא. כי לדעת רבי ישמעאל, כנסת ישראל כשלעצמה אינה מסוגלת לגזור גזרות מדעתה, ואין תוקף עצמי לדבריה. ולכן זה טובים דודייך. ועל כך ענה לו רבי יהושע, שדווקא כנסת ישראל היא הדוברת. היא שאומרת לקדוש ברוך הוא, כי טובים דודיך מיין. היא המשבחת את הכוח שנתן הקדוש ברוך הוא לחכמים, להראות את אהבת ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא, וחביבים דברי סופרים יותר מעינה של תורה, וזה לא מקרה, אומר הרב עמיטל, שדורשים כאן דווקא את הפסוקים משיר השירים, שקשורים לאהבת הקדוש ברוך הוא את עם ישראל. ממש מן ענייני דיומא, אז רק כמה מילים על הביטוי הזה של יעינה של תורה. אז קודם כל, ממש ענייני דיומא, יש תשובה של הדברי יצי, והבאתי לכם כאן, נראה לי תשובה מדהימה.
והוא מפלפל שם עם איזה מישהו בהלכות פורים, ואז הוא כותב לו, ויהיה גם כן דברינו אליך למשלוח מנות. ותחת עד דלא ידע בשינה, במקום לשתות ולהשתכר ולישון, תעסוק בזה ופיקודי השם ישר עם מסמכי לב. כלומר, תצא ידי חובת המשתה בפורים ולעסוק בדברי תורה. אשר יש לומר שזה הטעם שהיו קצת מכלים שלא להשתכר בפורים. כי למי ששמח באמת בדברי תורה, יוצא בזה שמחת פורים ויינה של תורה. אך אבותינו הקדושים ברוב הנבטנותם ושפלותם בעיני עצמם קיימו כפשוטו כידוע. אז פשוטי העם מקיימים כפשוטו. ועד לא ידע. ואלה שמורמים מהעם הם אלה שיוצאים ידי חובה מפיקודי השם ישרים מסמכי לב. ומהניסיון שלי בשנים האחרונות, בכלל בישיבה וגם בחבורה שלנו, יש כאלה ויש כאלה, וכל אחד מוצא את מקומו. אבל למה זה באמת, מה פשר הביטוי הזה יינה של תורה? מה העניין של היין? אז הבאתי כאן והשעה מתקצרת, אז אני לא אקרא את הכל. הגמרא מגילה, הגמרא מאוד ידועה, שכך וכך נביאים ונביאות עמדו ולא פחתו ולא הותירו, אלא מקרא מגילה. וחידשו כאן משהו, וזה עוד פעם חוזר לדברי סופרים שחביבים מיינה של תורה. אז מה מיוחד בפורים? מה מיוחד בתקנה הזאת של פורים? אז רב צודו כאן מדבר על משהו שהוא באמת רעיון מאוד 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 יסודי וחשוב לגבי כל המשמעות של קדושת פורים, וההבדל בין גאולת פורים לגאולת פסח, שגאולת פסח, הקדוש ברוך הוא בא ומוציא אותם מתוך הגלות, שולף אותם, נושא אותם על כנפי נשרים, ואילו בגאולת פורים עדיין עבדי אחשוורוש ענה. זה האור שמאיר בתוך הגלות. אז מה יותר נשגב? לצאת מהגלות או להישאר בתוך הגלות ולמצוא שם את האור? זו החידה הגדולה של פורים, ועליה מדבר כאן רב צודק, וזה קשור לסמכות של החכמים לבוא ולחדש משהו שקשור לעינה של תורה. ומה זה מקור 11, מי שיכול להסביר? מה זה סימני שאלה אלה? אז בסדר, קצת פורים, זה תהיה לכם חידה. אז אני אקריא שתי שורות וזה חידה. בסדר, מי כתב את הדברים הבאים? ונראה לבאר. והתורה נמשלה ליין כדאית בחזר על הפסוק, כי טובים דודיך מיין, חייבים דברי סופרים מעינה של תורה. וצריך ביאור מה יסוד העניין שהתורה נמשלה ליין. ונראה לבאר, דיש באדם ג' בחינות, לבוש, גוף ונשמה. מי כתב, מי כתב את זה? נו, מישהו מנחש? מה? לא. חב"ד. וכן לתורה יש ג' בחינות. בחינת לבוש, דיינו תורה שבכתב, שהיא החלק של התורה שנראה לעין. בחינת גוף, דיינו תורה שבעל פה, שהוא גופי ההלכות שבתורה, וההלכות והסברות ההלכות הן גוף התורה. ובחינת נשמה, דיינו חלק הסוד שבתורה, שהיא הנשמה שבתורה. נו, מי כתב את זה? זה לא יכול להיות אדמו"ר הזקן, אה? זה אבל נשמע חב"ד עם גוף וזה. אבל מישהו פה זרק מקודם רב חיים. הוא היה יותר קרוב. רב שמעון גם כן היה יכול להיות. אז בואו נקרא עוד שורה ואז תנס. והסוד שבהלכה, כלומר אמרנו שיש שלוש רמות. אמרנו שיש שלוש רמות. רמה ראשונה זה התורה שבכתב, יותר נשגב זה התורה שבעל פה, ואחרי זה יש את הסוד. שזה הנשמת התורה, זה הסוד. מה זה הסוד? והסוד שבהלכה היא השקפת העולם של ההלכה. והיא בחינת הנשמה של התורה. וזהו באמת העניין של סתרי תורה, וזהו בחינת עניין של תורה, דיין נמשל לסוד, דיין בגימטרי הסוד, ויין מסמל חלק הסוד שבתורה. זה מאוד טריקי למצוא מי כתב את זה. זה הרב סולובייצ'יק ברשימות שיעורים לברכות בדף למדלד. לא יאמן, אני קראתי זה שלוש פעמים כדי להאמין שהגריד כותב דברים כאלה, אבל אפשר לגלות. כי כשזה מתחיל עם שלוש רמות של גוף ונשמה, זה נראה משהו בכיוון של חב"ד. ואחרי זה כשאומר שהנשמה זה הסוד, איך אתה יודע, זה ברסלב או משהו כזה, או כל מי שמדבר על סודות התורה. אבל כשאומרים לך שמה זה לימוד סוד, לימוד סוד זה לא זוהר ואריזה, על מה זה סוד? וזהו באמת העניין של סתרי תורה, השקפת העולם של ההלכה. מי יכול לכתוב את המשפט הזה? שסודות התורה, ללמוד סודות התורה זה ללמוד את השקפת העולם של ההלכה. זה הרב סולובייצ'יק וזה באמת דבר יפה מאוד. טוב, כמה זמן נשאר? עד מתי אני יכול? סליחה, אני לא יודע אם זו סיבה ל... טוב, לא, אבל לא למדנו, כאילו לא התקדמנו. אז בוא, לפחות נגמור את ה... אני ממש אקרא, ממש בזריזות עד המשנה, ועל חלב נוכרי, אז אולי כבר נדבר מחר. אנחנו עומדים עכשיו בשלב שהאיסור הוא משום ניכור, משום גילוי. בסדר? אסור לאכול גבינה של נוכרים, כי הם לא מקפידים על גילוי, והנחה שטיל ערס בחלב, והכינו ממנו גבינה, ואז יש בזה סכנה. מגדף בא רבי ירמיה, אלא מעתה, יבשה תשתרי, ישן תשתרי. דאמר רבי חנינה, יבש מותר, אין מניחו ליבש, ישן מותר, אין מניחו לישן. כלומר, אילו נחש היה מטיל ערס בחלב, אז החלב לא היה מתייבש, כלומר לא היה מתקשה, ולא היה מתיישן. ואלה סימנים שאין ערס בחלב, זה לא בעיה. אמר רבי חנינה, לפי שאי אפשר לה בלא צחצוחי חלב. כלומר, גם הגבינה עדיין יש בה קצת חלב, ולכן מה? מחלוקת רשי ותוספות. רשי אומר, ולכן אין פה בעיה של גבינה, אבל יש פה בעיה של חלב נוכרי, המשנה הבאה שנראה מחר. אסור לשתות חלב נוכרי, והיות שבגבינה נשארים עדיין צחצוחי חלב, וחלב נוכרי אסור בשתייה, למה אסור בשתייה? שמא יש בו חלב טמא.
ממילא גם הגבינה אסורה. כך מסביר רשי. תוספות אומרים זה לא יכול להיות. אין לי זמן להסביר למה לפי רבנו תם זה לא יכול להיות. רבנו תם אומר לא, זה עדיין אותו הסבר של גילוי. כלומר, נכון שהערס מונע ממנו להתקשות ולהתיישן, ולכן באמת נשארו קצת גושי חלב שלא התקשו. למה הם לא התקשו? כי יש בהם ערס. עכשיו אתה תאכל את הגבינה, אתה עלול לבוא לידי סכנה. כך מסביר התוספות. ושמואל אמר, מפני שמעמידים אותה באור קיבת נבלה. הוכחנו שאם מעמידים אותה בקיבת נבלה, אין בעיה. מדייק שמואל אמר, כאן לא מדובר על הקיבה, כלומר על מה שיש בקיבה, על הפרש, שהוא מאוס ואין בו איסור, אלא על האור של הקיבה, והוא כבר דבר שיש בו איסור. מדייק את הגמרא, הקיבה גוף השריה. כלומר, הבעיה היא רק באור, אבל הקיבה עצמה מותרת. ומי אמר שמואל, אחי, והתנען, קיבה, אתה עובד כוכבים ושל נבלה, הרי זו אסורה. והבינן בעתו דעובד כוכבים לאו נבלה, הרי אם עובד כוכבים שחד בהמי, בגדרה נבלה, כי לא נשחטה כדין. ואמר שמואל, באמת חד הקטני, קיבת שחיטת עובד כוכבים, נבלה אסורה. אז אתה רוצה לומר שדווקא באור אסור, אבל הקיבה עצמה מותרת. אבל שמואל אמר שקיבת עובד כוכבים אסורה. אומרת הגמרא לו, קשיא, כאן קודם חזרה, כאן לאחר חזרה, ומשנה לא זזה במקומה. אין החינם, מלכתחילה רבי יהושע חשב שקיבת נבלה אסורה. אלא שמכוח הקושייה שהקשה לו רבי ישמעאל והוכיח לו מקיבה של עולה, הוא חזר בו, משנה לא זזה ממקומה. במילים אחרות, המשנה בחולין לא נכונה. המשנה בחולין היא רק קודם קושיית רבי ישמעאל, אלא שהיא לא זזה ממקומה. אבל אחר קושיית רבי ישמעאל, באמת למדנו והסקנו שאין איסור בקיבת נבלה, אלא אך ורק באור של קיבת נבלה. מקשים התוספות ובעקבותיהם כל הראשונים. מה האיסור באור קיבת נבלה? שהוא מתחבר עם החלב ויוצר גבינה, הוא מה שמגבל, הוא נותן את החמיצות הזאת שיוצרת גיבון. מקשים תוספות, מה אתה צריך שזה קיבת נבלה? גם אם זה קיבה, אור של קיבה בשחיטת הבדץ, עדיין יש כאן בעיה של בשר בחלב. ומיישבים תוספות, אין כאן בעיה של בשר בחלב, למה? כי זה קר בקר. החלב קר והאור קר, והוא זה מה שיוצר את הגיבון. ובקר בקר אין בעיה של בשר בחלב, אלא אך ורק בעיה של נבלה. עוד מקשים הראשונים, האור, אתה מספיק לשים חלק קטן של אור, שייצור את הציסה הזאת, שתיצור את הגיבון, לא צריך יותר מזה. אז זה בטל ב-60. כך מקשים הראשונים. מהתשובה הזאת, השאלה הזאת ענה כבר הרמב״ם ואמר, לאור הגמרא שראינו אתמול, דבר המעמיד. אם מחברים את התוספות עם הרמב״ם, מה יוצא? שבבשר בחלב אין בעיה של מעמיד. כלומר, שבבשר מעמיד את החלב או להפך, אין בזה איסור של בשר בחלב, ודאי לא מדאורייתא. מי שהבין מה אמרתי, טוב, מי שלא לא, אז דבר חשוב, וזה מה שיוצא כאן מהסוגיה. משנה לא זזה ממקומה. רב מלכיה משמד רבד אברה ואמר פני שמחליקין פניה בשומן חזיר, אוי ואבוי, אבל עכשיו ברור למה זה אסור. רב חסדא אמר פני שמעמידים אותה בחומץ, בחומץ של גויים אסור כי יש בו יין. רב נחמן בר יצחק אמר פני שמעמידים אותה בשרף האורלה. איך עושים את ה... וככה באמת עושים גם היום, לא עם שרף אורלה, אבל עם כל מיני גידולים מהצומח, יוצרים את תופעת הגיבון, ומעמידים אותה בשרף אורלה. אומרת הגמרא כמן כאיתנה, ואז הגמרא מצטטת מחלוקת רבי אליעזר ורבי יהושע, איזה חלק מהאורלה אסור להשתמש, בהם מדובר על שרף שיוצא מהקליפה של העץ, שזה אסור לרבי אליעזר אבל מותר לרבי יהושע, או על שרף שיוצא מהפירות עצמם, וזה באמת אסור לכולי אלמה, ויש כאן בעיה של אורלה. והגמרא חוזרת ומסיימת באותו מדרש שדיברנו על זה שלא מגלים טעמן של הגזרות. הצד השני הוא, מהי דכתיב לריח שמניך טובים, למה תלמיד חכם דומה לצלוחית של פלייטון. מגולה ריחה נודף, מרוסה אין ריחה נודף. כלומר, מצד אחד יש עניין לא לגלות טעמי הגזרות, אבל מצד שני, מה שכן צריך לגלות, מה שכן צריך ללמד, תלמיד חכם חייב ללמד, חייב להשפיע על האחרים, חייב להפיץ את הריח הטוב שיש בו גם לכל אלה שנמצאים מסביבו. אז מה הלכה למעשה לגבי גבינה של נוכרים? נגמר לנו הזמן, אנחנו ניצור פה איזשהו פער, כי נצטים אחר לדבר על פת אקום. לא משנה, מחר בכל מקרה נלמד כרגיל ב-8, מה שנספיק נספיק, ומה שלא, יש סוף שבוע, בעזרת השם, ערב טוב לכולם.